יום אחד נכנסתי להיריון, הלכתי לקופת חולים, אמרו לי אין דופק עצם, צריך להוריד את ההיריון. הלכתי לרופא, השפזו אותי, הורידו לי את ההיריון. חזרתי לעבודה הרגיל, שבועיים אחרי, התעלפתי בעבודה. ולמה אני אומרת לך את זה? כי מהרגע שזה קרה לי, היו בטוחים שלקחתי את הקשת ההפלה. ואז אמרו לי שזה תהליך שאני עוברת עם הגוף שלי, הוא רוצה להקל את זה וזה, ואני אחזור לעצמי, זה בטוח. ולא חזרתי לעצמי, חזרתי שוב לעבודה ושוב פעם התעלפתי. ואז התחלתי ללכת לבדיקות, וזה היה קרדיאלוג, וזה היה MRI, וזה היה CT, וזה היה כל מה שרק היה מסביב כדי כאילו לבדוק מה קורה, למה קיבלתי את זה ככה. ואז הגעתי לאיזה רופא שאמר לי, תקשיבי, הוא היה רומטולוג, הוא אמר לי, תקשיבי, יש לך פיברומיאלגיה. מה זאת אומרת? זה לייבת שרירים, אין איזה טיפול. הטיפול של זה, זה כדורי, במילים אחרות זה כדורי הרגעה, זה קלונקס, זה סימבלטה, זה כדורים שלקחתי אותם לצערי. מפה לשם הגעתי לדוקטור גלמר, דרך חבר של בעלי שהוא, הבת שלו גם מטופלת. והחלטנו לנסות. ועל הטיפול הראשון, איכשהו נגע בי, הרגשתי שהיה סחרחורת, אני זוכרת לא הצלחתי לקום, פשוט עזר לי לאט לאט לקום. הגוף שלי רעד ברמה של כמה שניות טובות הגוף שלי רעד, ובאותו יום הצלחתי לישון בלי כדורים. זאת אומרת, חזרתי הביתה, הרגשתי שפתאום קיבלתי איזה משהו, משאב כזה. וזה לא הוקוס פוקוס, זה כמו שהוא אמר, הוא בהתחלה הוציא אותי ככה, שלף אותי טיפה מהצביעה של המים, הרים לי ככה תף, נתן לי לישון, וכך לאט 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 התחלתי להרגיש מצוין. כמובן שלא הלכתי לרומטולוג ולא כלום. הפסקתי את הכדורים לבד, בלי שהוא אמר לי. הוא אמר לי, בהתחלה אנחנו עושה את זה לאט. אני הרגשתי שהגוף שלי מסוגל, הפסקתי את הכדורים. נכנסתי גם להיריון. עברתי, הייתי איתו בכל התהליך של ההיריון, הוא עזר לי ברוך השם לעבור היריון תקין. כשאני אומרת תקין, מי שיודע שיש לי פה ושם סיפורים, אבל מי שלא יודע שזה היה ברוך השם היריון ממש טוב. הרגשתי מצוין. וזהו, אני ממליצה באמת בחום. זה כאילו המלאך של הדור, באמת, המלאך של הדור. יש לו כוחות, לא יודעת. כמו, איך הוא אומר, זה לא אני, זה ממנו, אבל באמת הוא מתכוון לזה. יש לו כוחות באמת לעזור לאנשים.